היי, אני מירי ספיר, ואנחנו בפודקאסט אנשים זה העסק שלי. אני מלווה עורכי דין, מגשרים ומנהלים בתהליכי פיתוח עסקי ואישי, ומאמינה גדולה בתהליכי התפתחות בפלטפורמה העסקית. בכל פרק אארח כאן אנשים שמעניינים אותי בכל מיני תחומים, עסקיים ואישיים. היום אני מארחת את עורך דין יוסי מנדלסון, עורך דין בתחום המשפחה והירושה משנת 1987. היי יוסי. אהלן, שלום רב. אני אומר עליך שאתה לא רק עורך דין, אתה גם מרצה, אני כבר לא יודעת מה אתה יותר, ואתה מרצה בכל אכסניה אפשרית. באוניברסיטת תל אביב, באוניברסיטת רייכמן, במכון להשתלמות שופטים, בלשכת עורכי הדין, במכון להשתלמות עוזרים משפטיים, ובעצם אין כנס במשפחה וירושה שיכול להתקיים בלעדיך. מאיפה האהבה הזאת לתחום? מתי גילית שאתה כזה טוב בזה? אז אני לא יודע אם יש כנס שלא יכול להתקיים בלעדיי, אני מאמין שכל כנס יכול להתקיים בלי, מה שקרה בלעדיי ובלי אחרים. אני אוהב את עולם ההרצאות, הוא מלווה אותי מתחילת דרכי, אמיתית. יש משהו בעולם הזה שבו אתה בעצם מתנתק מעשייה היומיומית, אתה ניתנת לך הבמה להעביר את הידע שלך, את האג'נדות שלך, את התקוות שלך, ואני אוהב את העולם הזה, ואני מודה ומתוודה שאני לא מאבד את האנרגיה עד היום, וכל שנת לימודים אקדמית שנפתחת, מבחינתי, אני מתייחס אליה כאילו זאת השנה הראשונה שבה אני מרצה. יוסי, סיכמנו שאתה לא דופק על השולחן. הנה, רגע אמרתי. לא, הנה, זה מוקלט, הכל בסדר. את לא ראית שהורדת את זה? את עורכת את זה אחרי זה? לא. אוקיי. זה יישאר. כן, אוקיי. מאיפה באה האהבה הזאת אבל? מאיפה הגיעה? אני לא יודע. אני באמת אוהב את זה, ומהפעם הראשונה, מההרצאה הראשונה שנתתי, הרגשתי שזה זה. שלזה אני מתחבר, ולא בדקתי עם עצמי מאיפה זה ולמה זה. אני פשוט אוהב את זה ועושה את זה. ולמה משפטים אתה יותר יודע? ונגיד, ולמה תחום של משפחה וירושה? אז השאלה הראשונה, למה משפטים, אולי הייתי יכול להסביר פחות, למה משפחה... אבל איך התגלגלת דווקא למשפטים? מה, זה היה חלום? התקדמתי, אני אגיד משהו, כשהייתי תלמיד תיכון, אז כשנפקדתי מספסל הלימודים, אפשר כבר להגיד את זה היום, יש כבר התיישנות על זה, אז הייתי בורח לבתי משפט לראות משפטים. וואלה. כן. בגיל תיכון הייתי מסתובב בבתי משפט. שזה היה איפה דרך אגב? איפה גדלת? גדלתי בתל אביב, ולכן זה היה בבית משפט המחוזי והשלום בתל אביב. חלק מהשופטים הכירו אותי, והיו פונים אליי שהייתי נכנס להם פעם אחרי פעם, ילד, למה אתה לא בבית ספר? אבל אהבתי את התחום הזה. לאיזה עולמות היית נכנס הכי הרבה? באיזה תחומים או... בדרך כלל הפליליים. זה ריתק אותי מאוד. אבל כשכבר נרשמתי לפקולטה למשפטים, היה ברור לי, אני חושב כבר מהשנה הראשונה, שאני לא רוצה להתעסק בניירת, אני רוצה להתעסק בבני אדם. והייתה לי התלבטות. אמרתי, יש שני תחומים שבהם אתה בעצם מתעסק בבני אדם. זה או המשפט הפלילי, או דיני משפחה. המשפט הפלילי, למרות שקיבלתי בדיני עונשין את הציון הכי גבוה במחזור שלי, הרתיע אותי באיזשהו מקום במובן שאמרתי, לא תהיה לי שם בחירה אמיתית בין הרצונות שלי, בין התפיסות שלי לבין היכולת שלי לייצג, ולכן... אם היית פליליסט, היית קטגור בתביעה או סנגור? אני מניח כנראה שהייתי מעדיף להיות בתחום הקטגוריה, ולכן זה בדיוק המקום שבו הבנתי שאני כנראה צריך לבחור משהו אחר, ואני חושב שנכנסתי לשיעור הראשון בדיני משפחה בשנה ב' ואמרתי, זה. שואה? שואה, פרופסור שואה המנוח, כן. ומשם הייתי ממוקד כולי דיני משפחה. כל מקצועות הבחירה שלי בפקולטה למשפטים היו מתחום דיני המשפחה. כל הסמינריונים שלי היו מתחום דיני המשפחה. התואר השני שלי, רובו היה מתחום דיני המשפחה, שסיימת אותו בהצטיינות יתרה. וביקשתי, אנחנו על זה לא מדברים, וביקשתי אישור
שחלק ממקצועות הבחירה שלי יהיו מהחוג לפסיכולוגיה, שעוזר לי לתחום העיסוק. התזה שלי הייתה מתחום דיני הירושה, וזהו, אני חושב שמשם הייתי ממוקד מטרה שזה מה שאני רוצה, ושם אני אהיה, ומשם התקדמתי עליו, ולא היו לי חרטות על זה אף פעם. מעולם לא התחרטתי לבחירה הזאת. מה אתה יותר אוהב, משפחה או ירושה? רגע, שואלים אותך הרבה מאוד. הרבה שואלים אותי, לאור העובדה שהתחום הזה הוא מאוד קשה. הוא תחום שוחק, הוא תחום שאתה מתעסק עם בני אדם, אבל לא בני אדם במצב הרגיל שלהם, בני אדם במצב לא פשוט, מצב רגשי מאוד מאוד קשה, ולכן הוא שוחק, הוא תובעני. אתה קם כל בוקר ליום שאתה לא יודע אפילו לאן הוא הולך, והרבה פעמים שואלים אותי, אם מחזירים אותך עכשיו אחור, לאותה שנה ב', ואומרים לך, עם הידע שיש לך היום, איך הולכים להיראות החיים שלך, אני בוחר את אותו מסלול. אני בוחר את אותו מסלול. איזה יופי. אני ממש מרגיש שאני עשיתי את הכי טוב שאני יודע, את הכי טוב שאני יכול, כדי לעזור לאנשים. כדי באמת לטפל באנשים ולעזור באנשים ברגע משברי שלהם. ולכן כן, הייתי למרות כל הקשיים של התחום הזה, בוחר את אותו מסלול. משפחה או ירושה? מה אתה יותר אוהב? את שניהם. הם שניהם טיפול בבני אדם ממקום שלנו. אני תמיד אומר בחיוך שהסכסוכים של דיני משפחה מתחילים בערך בגיל 25 לאנשים שהם נפגשו והפכו להיות זוג. הסכסוכים בדיני ירושה מתחילים מהגן של הילדים, שאבא ואמא אהבו אותי יותר ואותך פחות, ומשם התחיל מה שקרה סכסוך הירושה. אבל צריך להבין, ואנשים לא כל כך יודעים את זה, שחושבים שתחום המשפחה הוא אמוציונלי, ושחושבים שתחום הירושה הוא כלכלי, הוא סכסוך כלכלי. זו פשוט טעות. האמוציות בדיני ירושה, לא רק שהן לא פחותות בדיני משפחה, הן מורכבות יותר, הם בדרך כלל בין קשרי דם. בדיני משפחה זה בכל זאת בני זוג ברוב הפעמים. אז נכון, זה קשר רומנטי, קשר של אהבה, קשר זוגי, אבל בסוף זה לא קשר דם. סכסוכי ירושה חלקים, או סכסוכי ירושה רבים, הם בין אחים לאחים, בין הורים לילדים. זה קשרי דם, וזה סכסוכים מאוד מורכבים מההיבט הרגשי, מאוד מורכבים, אמוציונליים בצורה עוצמתית, לא פחות בני משפחה, אם לא יותר, וכל אחד מהם הוא משהו אחר מבחינתי. לכן אני כל כך מקפיד להעביר קורס אחד באוניברסיטה של דיני משפחה, ולהעביר קורס אחד בדיני ירושה, לשמור על האיזון. גם בעבודה שאני שומר על איזון, וגם בתחום האקדמי אני שומר על האיזון הזה. מה הכוח על שלך בהתמודדויות עם ההיבטים האמוציונליים והרגשיים הכל כך מורכבים? אני אגיד לך... חוץ מחנה. אני אגיד לך מה אני מנסה תמיד ללמד את דורות ההמשך שגדלים במשרד שלי. אני אומר שמישהו שעוסק בתחום דיני המשפחה והירושה לא יוכל לפתור את הבעיה אם הוא לא יראה ולא תהיה לו היכולת לראות את הצד השני דווקא. את הצד שלך מאוד קל לראות. הוא הצד שלך, הוא מזין אותך, הוא כמובן מזין אותך באינפורמציה סובייקטיבית שלו, הוא מזין אותך בתמונה שהוא רואה כרגע, ואתה כמישהו שיש לך תפיסת עולם שאומרת, צריך לפרק את הסכסוך הזה, לא לרוץ איתו עד הסוף, אלא לפרק אותו, לא תוכל לפרק אותו אם לא תצליח לראות את המצוקות של הצד השני, להבין שבכל סכסוך אין רק צד אחד צודק, יש ראייה שונה, יש תפיסה שונה, ושלך את היכולת לשכנע את הצד הטעון שלך, את הטעון רגשית. בוא רגע נעצור, בוא ננסה להבין מה אומר הצד השני, בוא ננסה לפרגן לו בכל זאת משהו במה שהוא טוען, וזה בעיניי הדבר או התכונה הכי חשובה לעורך דין שרוצה לעסוק בתחום דיני המשפחה והירושה, עם תפיסת עולם שהתפקיד שלך הוא לא במחאות לנצח, הוא לא במחאות להביס את הצד השני. זה אנשים שהיו בני זוג וישארו הורים וישארו אחרי זה סבים וסבתות, זה אחים ואחיות בתחום דיני הירושה, זה הורים וילדים בתחום הזה. לכן בעיניי החוכמה היא לנסות
נכון, יש סכסוך. כנראה שהם לא יחזרו להיות משהו לפני זה. אבל יש הבדל בין סכסוכים שרצים עד פסק דין סופי בערעור בבית משפט עליון, שם אין סיכוי לעולם שמשהו ישקע, לבין סכסוך שהצלחת לפרק אותו תוך כדי תנועה, ולחסוך מדדים פסק דין, ולחסוך הכרעות שיפוטיות, כי לעולם כל הסכמה שלך היא יותר קלה מאשר פסיקה נגדך. גם הסכמה שאתה ויתרת על משהו, אבל אתה הסכמת על זה, היא הרבה יותר קלה לעיכול, ולכן היא הרבה יותר קלה לרפא את הנפש בתוך הסכסוך, מאשר להגיע לפסק דין סופי, בטח פסק דין סופי, שפסק נגדך ולא קיבל את התוצאות. ולכן זאת החוכמה בעיניי. וזה החינוך שלי את הדורות הבאים. ככה צריך להיכנס לתחום הזה. וכמה אתה מצליח לגרום ללקוחות שלך להסכים באמת, להגיע להסכמות לפני שהם הולכים עד הסוף, עד הסוף? אני רוצה להגיד לך משהו. אי אפשר לראות, כי לא מצלמים אותנו, אז אי אפשר לראות את החיוך שלי. את יודעת, חלק מעורכי הדין בודקים, או אנשים בודקים אותם, לקחת את שירותיהם, בכמות פסקי הדין שהם הצליחו להגיע אליהם. בכמות הערעורים שהם ניהלו בבתי משפט לערעורים, כולל בעליון. בכמות התקדימים המשפטיים שיצרו. הגאווה שלי, שאני חושב שבאופן יחסי סטטיסטי, כמות התיקים שאני מנהל מול כמות פסקי הדין שיש במשרד שלי, לאורך שעות הקריירה שלי, היא ביחס הפוך לחלוטין. מעט מאוד פסקי דין. לא כי יש לי מעט עבודה, לא כי אני מנהל מעט תיקים, אלא כי, אני אומר את זה בגאווה, את רוב התיקים הצלחתי כן בסופו של דבר, באיזשהו שלב לפני פסק דין, לסיים. כמות התקדימים המשפטיים שהייתי שותף להם, יש, אבל באמת זהו תקדימים עקרוניים שאי אפשר להגיע לפשרה, כי באמת היו שם פערים מאוד גדולים תפיסתיים משפטיים ולא הייתה ברירה. וגם היא לא גדולה מדי. אז זאת ההצלחה שהיא הכי גדולה. תיק שנגמר אצלי בהסכם, הוא הצלחה פי 100 יותר גדולה מבחינת תפיסת העולם שלי, מכל תקדים משפטי שאי פעם הייתי שותף לו. מדהים. מי מקבל את ההחלטות, אם כן או לא? אתה או הלקוח? איך התהליך בכלל קורה של קבלת החלטה בעניין הזה? אני רוצה קודם כל להגיד לך דבר אחד. אני לא חרב להזכיר. אין שכר טרחה שיכולים לשלם לי, ואני אייצג אם אני לא מאמין במה שאני אומר בבית משפט. לא קיים. לא קיים. אני אומר את זה בביטחון מושלם, אני עשרות שנים עורך דין, לא תצליחי למצוא תיק שהייתי מעורב בו, והצגתי גבר, אני אתן לך את זה רק כדוגמה כרגע, מול אישה, ותבוא לך האישה הזאת ותגיד, יוסי מנדלסון היה מעורב בתיק שבו הגט שימש ככלי במשא ומתן. שבו עיגנו אותי וניסו דרך זה להגיע לשפר את התנאים. אני אומר, אני נזהר מלהגיד 100%. אין 100% בחיים. על זה אני אומר לך 100%. זאת אומרת, ברגע שמגיע לי למשל גבר ואומר לי, תשמע, אני כרגע לא נותן גט לאשתי, כי, אז אני אומר לו, אני מכבד את ההחלטה שלך, ואני כרגע לא מייצג אותך, וניפרד כידידים. אני מנסה גם להסביר למה, אבל אני אומר לו, מבחינת תפיסת העולם שלי, חירות האישה, חירות האדם, אני גם לא מוכן כמובן לייצג נשים שמעגנות, אז תשאלו אותי למה הדגשת דווקא על הגברים. כי לצערי יש עדיין שוני הלכתי, פסיקתי, במצב המשפטי יש שוני עדיין בין אישה הגונה לגבר הגון. אבל אני לא, ההגינות בעיניי, להגן, הוא לא כלי אצלי על שולחן המשחקים, ואני לא מייצג. אני לא מוכן לייצג בכל מחיר. אילו עוד קווים אדומים יש לך? אני לא מוכן לשתף פעולה עם הסתרה של רכוש. לא מוכן, אין מצב. לא מוכן לשתף פעולה עם הסתרה של רכוש, שאני יודע שמגיע הצד השני. לא קיים.
לא קיים אצלי מצב שיצא תחת ידי כתב טענות שאני יודע שהלקוח משקר. יכול להיות מצב שלקוח גם שיקר אותי ונפלתי בפח, אז נכתב כתב טענות לא נכון. ברגע שאני אגלה את זה, זה יתוקן. ואם הלקוח לא יסכים לתקן את זה, הוא לא יהיה כאן. זאת אומרת, זה לא שאני מקבל את ההחלטות האחרון, ולא על פי שק דבר, אני מנסה לשכנע את הלקוח. אם הלקוח לא משתכנע, אבל קו המשך המלחמה שלו הוא הגיוני בעיניי, והוא מוצדק, למרות שאולי אני באופן אישי לא הייתי הולך עליו, הוא יחליט. אני אציג לו את כל הצדדים השחורים, אני אציג לו את מה זה אומר המשך הליך, באופן רגשי, באופן כלכלי, באופן ש... אבל אם זה נוגד את הערכים שלך... אבל בדיוק, יש הבדל בין קו שהלקוח רוצה לנהל... אבל הוא טעות, נגיד לדעתך. הוא טעות במכלול הכללי, שאתה משקלל פנימה את כל הדברים, כי אתה יודע, צריך לשקלל פנימה 3 שנות משפט, ואמוציות, ורגשות, ובזבוז זמן, וכספים והכל, אבל אני מסביר לו את זה, נותן לו את הנתונים, הוא מתעקש, אני אמשיך, לבין עקרונות שמבחינתי הם קו אדום, והם לא יחצו. הם לא יחצו. אין מצב כזה מבחינתי. ואני לא אומר את זה מהפה החוצה. באמת, זה לא שאני מנסה כרגע למכור את עצמי, או לספר על עצמי, אני לא שם. אני יושב לדבר איתך, באמת, מתוך המקום הכי טוב בעולם, אני עונה לך על השאלות שלך, שגם לא ידעתי מה הם יהיו מראש. נכון. אבל אני באמת אומר לך דברים שהם לא לצורך הרעיון, הם לא לצורך הברושורה, למכור אותי. הם יום יום מתנהלים במשרד, וככה אני מחנך גם את עורכי הדין שעובדים אצלי, זאת תפיסת העולם שלי, אמיתית. מה התכונה הכי משמעותית, נקרא לזה ככה, שצריך בשביל להצליח בתחום הזה שלך? משפחה וירושה, נגיד נקרא להם ביחד. מה התכונה לעורך דין? עורך דין ששוקל לעסוק בתחום הזה. אז אמרתי לך קודם לכן, שהוא חייב את היכולת להבין ולראות את הצד השני. הוא חייב. זה לא סכסוך מסחרי, זה סכסוך אמוציונלי. באמוציות אין אני צודק. באמוציות אני מרגיש ואת מרגישה. אי אפשר להגיד או להאשים אותך, למה את מרגישה ככה? כי ככה את מרגישה, לא משנה למה. צריך להבין את זה, ולכן צריך להבין שמכיוון שבני משפחה, רמת האמוציות היא גורם מאוד מכריע בתוך הסכסוך, אין ברירה אלא להבין ולקבל את האמוציות של השני, ודרך זה לנסות לפרק. תכונה שנייה, אני חושבת שחייבת להיות, זה האגו שעורך הדין עוסק בתחום חייב להיות קטן יותר. זה לא אני מצליח, זה לא אני מנצח, זה לא אני. צריך להבין שאנחנו כלי שאמור לסייע, ולכן צריך גם את היכולת האנושית להניח רגע את האגו, את התפיסה שלי, את התחושות שלי בצד, ונסות לבודד ולראות רק ולהבין את הלקוח. וזה צריך להקטין קצת את האגו שלך. צריך כאילו, איך אומרים, לשים את עצמך טיפה בצד, ולהבין, זה לא אתה מתגרש, זה לא אתה ירשת, זה לא אתה לא ירשת, זה לא אתה בסוף, זה לא אתה. וזה לא אתה מפסיד, וזה לא אתה מנצח. זה הלקוח, דרך אגב, גם בניצחון הפסיד כנראה, וגם בהפסד הפסיד, אוקיי? זה לוז כנראה. אבל זה מה שאני חושב. מי שעוסק בתחום הזה, אני רוצה להגיד לך משהו שאני תמיד אומר לסטודנטים שלי. לגבי מי שרוצה לעסוק בדיני משפחה, אני אומר את זה כמובן בחיוך, ואני רוצה להגיד את זה בחיוך, שאף אחד לא יגיד מחר זה מה שיוסי מנדלסון אומר. אני אומר ככה, מי שעוסק בתחום דיני משפחה, צריך בעצם 90% מהיכולות שלו בהבנת נפש האדם, ו10% הבנה משפטית, ואני באמת מאמין בזה. אני מאמין שללמוד דיני משפחה את החוקים אפשר. אם אין לך את היכולת ב-90% להבין את הסיטואציה האנושית, אין לך צ'אנס. ומה שאני אומר בתור בדיחה, ואני אומר זה גם פה בתור בדיחה, בלי ה-90% יכולות אנושיות, אתה לא יכול להסתדר בתחום. בלי 10% ידע משפטי, תסתדר יותר טוב. אני כמובן אומר את זה בחיוך, וכמובן חייבים ידע משפטי, וחייבים ידע משפטי הכי רחב והכי מקיף, אבל בעיניי באמת,
זה אחוזי החלוקה במי שמתעסק בדיני משפחה. הוא 90% מהזמן מטפל באנשים. והוא עוד 10% מהזמן, עורך דין, משפטן, מתעסק בדינים משפטיים יפים, מורכבים, תקדימיים, אבל זה, אם אתה רוצה לבודד ולהבין מה זה העיסוק בתחום דיני משפחה. ה-90% האלה, זה משהו מולד? זה משהו שמפתחים עם השנים? מאיפה זה בא? זה כנראה צריך להיות גם וגם וגם. כל דבר בחיים בעיניי הוא נלמד, הוא נלמד, אפשר ללמוד. אבל אם אתה לא תהיה פתוח מבחינת המולד שלך ללמוד את זה, אז אין צ'אנס. אני חושב שתרכוב... מה זה את זה? תגיד לי רגע מה זה את זה. מה זה נקרא להבין בנפש האדם? מה זה אינטואיציה? זה עולם רגשי מפותח? זה חמלה? מה זה? אני מתנצל שאני מתחיל להישמע חוזרת מישהו, זה גם וגם וגם. זה המון חמלה. זה המון רגש ורגישות. זה המון הכלה. הכלה, כי אתה הרבה פעמים צריך להכיל משהו שאתה לא היית מקבל אם היה קורה אצלך. אתה צריך להכיל את זה. זה אי שיפוטיות. זה לא לשפוט. אתה לא יכול בעולם הרגש לשפוט. אתה אף פעם לא היית בנעליים האלו, אתה לא רוצה להיכנס לנעליים, אולי היית והתנהלת אחרת, כי כולנו מתנהלים אחרת. זה כל כך רחב, זה כל כך... לא היית שואלת למשל, פסיכולוג כרגע, אם עכשיו היית מנהלת שיחה עם פסיכולוג, היית שואלת אותו, מה צריך פסיכולוג? אוקיי, היה לך יותר ברור, נכון? למה את שואלת את השאלה הזאת? שואלת את השאלה הזאת כי אנחנו מצפים ממשפטנים להיות מה שנקרא לוחמים, ולהיות מבריקים משפטית, ולהיות עם ידע. והעניינים האנושיים הם גם מצפים שהם יהיו, אבל הם לא כלי הצלחה. בדיני משפחה זה הכלי להפוך אותך לעורך דין שונה מאחרים. זה הכלי. בתפיסת העולם שלי, יש כאלו שיגידו, בסדר. לא משכנע מה שהוא אומר. גם בדיני משפחה צריך להיות לוחמים, צריך לספק את הלקוח, להכות בצד השני, לגמול לצד השני להתנהגות שלו, על שהוא עשה א' או ב', אוקיי. זה מי שיוצא מהנקודת הנחה הזאת, יוצא מתוך נקודת הנחה שאצלך נפל הצדיק, שאני לא יודע מי זה הצדיק, הוא יש לו התנהגות מדויקת, והצד השני אין לו, אבל כולנו יודעים שזו אגדה, כי בכל אינטראקציה בין שני אנשים אין צודק, כל אחד מביא לאינטראקציה, לאו דווקא זוגית, גם באינטראקציה בעבודה, יכול להיות שבאותו מקום עבודה יהיה עובד אחד שיגיד, המעביד שלי הוא הדבר הכי מקסים בעולם, ויהיה עובד שני שיגיד לו, אנחנו לא מבינים על מה אתה אומר. עכשיו, צורך הדיון כרגע, המעביד מתייחס מבחינת התנאים הפיזיים, והכל אותו דבר. זה ברור שזה עניין רגשי, זה ברור שזה עניין של קשר בין מעביד לעובד. קשר מה שנקרא בדברים הקטנים, בתשומת לב. עובד אחד זה ממש לא מעניין אותו, שבאו בבוקר, אמרו לו בוקר טוב, ושאלו אותו, שמעתי שאתמול בן הזוג שלך חולה, מה שלמה? את עובד אחד שאומרים לו, זה אומר, בסדר, ביי, לא יתרשב. עובד אחר אומר, וואו, איזה התייחסות. מה זה? זה עולם הרגש, זה עולם המשפט, זה עולם הזה, זה עולם הרגש באינטראקציה בין אנשים. זאת העבודה בדיני משפחה, ומי שרוצה לעבוד בדיני משפחה צריך להבין, הוא עובד באינטרנציות רגשיות. אתה יודע, הזכרת קודם פסיכולוג, וזה מעניין, וגם אמרת, 90% מהזמן שלי אני בעצם... בעולם הרגש והפסיכולוגיה, נכון? עכשיו, פסיכולוגים, ובכלל אנשי טיפול יודעים ומודעים לזה, שהם תמיד צריכים מה שנקרא סופרוויז'ן, והם הולכים לטיפול בעצמם, והם הולכים, מביאים את התיקים הקשים שהם מקבלים הלאה לטיפול, ואיפה זה פוגש אותם וכו'. עורכי דין לא ערים לזה בכלל. אז אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך... ולכן הם נורא נשחקים, אני חושבת. אני רוצה להגיד לך שבאמת בעיניי, יכול להיות שעורכי דין בני משפחה, יכול להיות, אם הם מוצאים את עצמם, נוהגים תמיד בכל תיק באותה צורה, יכול להיות שצריכים לבדוק עם עצמם למה. את יודעת, בדיני משפחה אין מרשם לאיך ייראה תיק. את יודעת, זה דומה לעולם הרפואה. ששואלים את הרופא,
דוקטור, מה יהיה מחר? אז הוא אומר, מחר נסתכל על בדיקות הדם, ונחליט מחר מה יהיה לפי בדיקות הדם של מחר. זה עולם שגם הוא נע מיום ליום. דברים יכולים להשתנות בדקה. למה? כי רגשית יכול להשתנות משהו. אתה יודעת מה, אני אתן לך את הדוגמה הכי בסיסית, הכי סתמית, הכי כלום. אבל רק כדי להסביר לך. נניח שיש מישהו שחושב, מרגיש שבן הזוג שלו בגד בו. לצורך הדיון כרגע, בסדר? והוא כולו מלא רגשות של פגיעה ונקמה ושנאה ואני לא יודע מה. והוא מנהל את התיק, הוא מבחינה רגשית נמצא במקום כזה. עכשיו אני רוצה לגלות לך סוד. בסיסי, פשוט. עם אותו אחד במרכאות שנבגד, מחר מגלה אהבה חדשה, וכל נשמתו נמצאת במקום חדש, יש סיכוי אדיר שכמות הרגש השלילי שהוא ישקיע כרגע בבן הזוג הקודם תרד, וזה יאפשר לסיים את התיק. לכן, הדברים בתחום דיני המשפחה הרגשיים הם דינמיים, וברגע שהדברים הרגשיים הם דינמיים, הם כל כך משפיעים על התיק עצמו ועל ההתנהלות, לכן תיק דיני משפחה אין בו איזשהו מסלול ברור מראש איך הולך. יש טוב, דברים יכולים להשתנות מהרגע להרגע, משבוע לשבוע, מחודש לחודש, וכל התיק בגלל איזשהו שינוי אמוציונלי או רגשי או כזה או אחר, מקבל פתאום תפנית, ופתאום מה שאתמול לא היה ניתן לגמור בשום פנים ואופן, אי אפשר, פתאום נפתח החריץ, נפתח הצוהר, יש איזשהו חרך שאפשר דרכו לחדור ולנסות כרגע לסיים את התיק. הפתעות. אז הגדולה שלך צריכה להיות, היכולות שלך זה להתאים את עצמך לסיטואציות המשתנות. אין שטנץ, אין תיק, אין בשום תיק משפחה וירושה, אין סדר פעולות מדוד שאומר כך מתנהגים בכל תיק, ממש לא. כל תיק צריך להבין. את יודעת שאני יושב ואני פוגש לקוח פוטנציאלי חדש, לא יודע אם שמים לב לזה. מדבר איתם, מקשיב להם, מראיין אותם, ואז אני עובר לשאול על בן הזוג. ואני עושה את זה קצת בדרך מתוחכמת, כדי שהם לא ירגישו שיש לי איזה אמפתיה פתאום לבן הזוג. אז אני שואל לכאורה דברים טכניים, אבל דרך הדברים הטכניים אני מנסה להבין מה המצב הרגשי של בן הזוג. והרבה פעמים לקוחות אומרים לי, רגע, למה אתה כל כך שואל הרבה? ואני אומר, אני אגיד לכם למה אני שואל. כי כדי שאני אדע לאן הולך התיק, אני חייב גם דרכך או דרכך להכיר ולהבין את בן הזוג שלך, את ה-state of mind שלו, את המצב הרגשי שלו. אני תמיד אומר ללקוחות שלי, שאני לא שואל אותם אף פעם שאלות של רכילות שלא מעניין אותי. זה ממש לא מעניין אותי שאלות של רכילות. מעניין אותי שאלות שיכולות להשפיע. הרבה פעמים אני אומר, אני רוצה לדעת אם בן הזוג שלך או שלך, לצורך הדיון כרגע, יש לו אהבה אחרת. לא מטעמי רכילות, אלא מבחינתי זה כלי בתוך ההליך. כי אני רוצה לדעת באיזה מצב רגשי הוא נמצא, ולפי זה אני אוכל לדעת איזו חליפה אני מנסה לתפור כדי להביא אותנו למטרה המשותפת. איפה זה שם את עורך הדין? לפגוש את כל הסכסוכים הכל כך קשים ואמוציונליים האלה. מבחינת אדם. מבחינת ההתמודדויות שלו. תראי, את יודעת, זה כמו שהיית שואלת רופא מנתח איפה נכון. זה שם אותו כל יום שהוא פוגש. ברור. אז אני רוצה להגיד לך שני דברים על זה. דווקא מתוך מחשבה על רופאים, על אנשי מקצוע אחרים שפוגשים צרות. אני חושב שאתה צריך בעצם לפעול בכיוון הזה בשני תחומים שונים. אחד, אתה צריך לשים איזושהי חומת מגן. זאת אומרת, אתה לא יכול, אמרתי קודם, אתה צריך המון אמפתיה, לא יכול להזדהות עם הלקוח. ואתה לא יכול, מה שנקרא, להכניס את לך פנימה ולפעול על פי איך אתה היית אומר. זאת אומרת, אתה צריך להיות מקצוען אמיתי. אתה יודעת, לפעמים אני שומע עורכי דין שנכנסים למוד של קרב בתיקים קשים, ואז עורך הדין יכול להגיד, נניח, ללקוח צד השני, אני לא אתן לך גט. ואני אומר תמיד בחיוך, כשאני שומע את זה, אני אומר לו, אני לא שמעתי שאתם התחתנתם. זאת אומרת, אני לא שמעתי, מה זאת אומרת, אבל זה מסביר לך,
זה בעיניי טעות, מה זאת אומרת אני לא אתן את זה? זה אומר שהעורך דין נכנס למקום, שהוא כרגע נמצא במקום, אני שווה הלקוח. עזוב, הלקוח שכבר לא מעניין, זה עכשיו אני כבר מנהל את הקרב, ואני לא אתן לך גט. אני קוראת לזה הזדהות עם הלקוח, ולכל לבור ביחד עם הלקוח. אבל זה הזדהות מזיקה. בדיוק. זה לא הזדהות שאתה... ההזדהות השנייה היא החמלה שדיברנו עליה. נכון מאוד. יש הבדל בין הזדהות לחמלה. בדיוק ככה. אז זה המקום האחד, אתה צריך לדעת לשמור, ולהגיד, אתה לא התחתנת, אתה לא מתגרש, אתה בסוף צריך לתת עם הכלים הכי טובים, לתת שירות, זה מקום אחד. מקום שני שאני מנסה, כל החיים שלי, מישהו חכם הפעם אמר לי, שאם קורית לך תקלה בחיים, אז היא קרתה, אין מה לעשות. עכשיו, אם למדת משהו מהתקלה הזאת, אז טוב שהיא קרתה, אז לפחות. אם קרתה התקלה ולא למדת, ואחרי זה התקלה הזאת חזרה שוב, אז חבל שהיא קרתה כי לא למדת. אז זה משפט חכם בעיניי, וזה משפט שלא ממנו, זה לא, הדרך חיים שלי, הוא מבטא את מה שאני חושב. שבאיזשהו מקום אני גם מסתכל על התנהגויות של אנשים, ועל תקלות של אנשים, ואני אומר לעצמי, אולי צריך ללמוד מזה איך לא מגיעים למקום של תקלה כזו, איך אתה בכל בחיים האישיים שלך, או בחיי המשפחה האישיים שלך, או בחיים הרחבים של המשפחה, אולי תצטרך להתנהל בצורה אחרת כדי לא להגיע למקום תקלה. אז אני מנסה לחיות את שני העולמות האלו, סליחה, אבל העולם השני הוא שולי יותר. העבודה שלי היא לא כדי לשפר לי את החיים, העבודה שלי היא באמת, הכלל הראשון שאני אומר לעצמי, תדע לשמור על הפער הזה, תדע לשמור על המרחק הזה. אם לא היית עורך דין, מה היית? תראי, אני יכול להגיד לך שתי תשובות. אחת ברוח טובה ואחת אמיתית. את ברוח טובה כנראה שהייתי מטייל בעולם, מדריך טיולים בעולם, מטייל. ברוח רצינית כנראה שהייתי הולך לאיזשהו תחום טיפולי. כנראה. אני מאמין כי זה משהו שנוגע בי, כי זה משהו שאני, הוא קרוב לליבי. תראי, אני אומר את זה... זה בא מהבית? אני לא יודע מאיפה, תראי. לא יודע. את יודעת מה, בואי נגיד ככה. יכול להיות שאני יודע מאיפה שזה בא, אבל בזה אני מרגיש שאני לא רוצה לשתף את הקהל הרחב. יש משהו בחיים האישיים שלי, מהעבר, שאם הייתי כרגע לא בשיחה איתך, אלא בשיחה עם הפסיכולוג, אז יכול להיות שהוא שואל את השאלה הזו, אומר, בוא תאמר מאיפה הדבר הרגיש הזה, אז אני חושב שאני יודע איפה הייתי מניח את זה, באופן ודאי, משהו אישי שלי, שבאמת אני רוצה להשאיר אותו ביני לביני כרגע, אבל אני אומר את זה שוב. אני מניח שאנחנו כבר בסוף השיחה בינו, אני יכול להגיד את זה. אני נכנסתי לשיחה הזאת איתך, לא ממקום של למכור את עצמי, לא ממקום של לשבח את עצמי, לא ממקום יאיר, אלא ממקום צנוע, אבל לא ממקום דביק, אלא מקום אמיתי. זאת אומרת, אני מספר על עצמי בלי אינטרסים חיצוניים. זה באמת אני, ואני באמת מאמין שהפער אצלי, אצל כל אדם כנראה, יש פער בין התפיסה שלו את עצמו, לבין איך שהוא מתנהג, ובטח לבין איך שרואים אותו אחרים שהוא מתנהג. אין לי ספק שיש פער. יכול להיות שיהיה אנשים שישמעו את השיחה בינינו ויגידו, הוא קצת עף על עצמו, הוא חולם שהוא כזה. יכול להיות, אני לוקח את זה בחשבון. אני רוצה להגיד לך משהו. אני באמת מאמין בזה, ואני קם כל בוקר עם תפיסת עולם, שאני רוצה לעשות הכי טוב לאנשים בדרך הכי טובה שאני יודע ויכול, ויכול להיות שאני לא יודע כל כך טוב, ויכול להיות שאני לא יכול כל כך טוב, אבל אני עם עצמי חי בשלום כל יום. נפלא. שאלה אחרונה. תראה מה זה, הבאת אותי להגיד שאלה אחרונה. יפה. מה החלום הבא? מה הדבר שעוד לא עשית, שבאמת בא לך לעשות? את זוכרת את הקטע של הטיולים? אז זה לא שאני לא מטייל, אבל לעשות טיול ארוך.
מה זה ארוך? ארוך. שנה. לאן? לא משנה. לא משנה? לא, המשנה זה שנה בלי אומן. בלי מה יהיה מחר בבוקר. אתה עדיין מתנהל עם יומן פיזי? תגיד את האמת. האמת, כן, כי אני לא יכול בלי, אבל המזכירות שלי תומכות אותי ביומן אלקטרוני, אבל זה הם. אני עדיין עם יומן, עם עט, זה עם הכריכת אור. זה עם הכריכה, ועם טיפק שאני מוחק את הפגישות שהתבטלו. זה כנראה לא ישתנה. אז זה באמת, אם היית מסתכל אחורה על החיים שלי, אני סך הכל שלם עם החיים שלי, שלם עם מה שעשיתי, שלם איך שעשיתי, חסר לי שנה בלי אומן ולטייל. ואחרי זה אתה חוזר למקצוע? זהו, את יודעת, המקצוע שלנו מגביל אותך, אתה לא יכול להתנתק במקצוע שלנו שנה, זאת הבעיה, אז אני לא יודע, אז יכול להיות שאני אעשה את זה אחרי שאני אתנתק במקצוע, אבל זה החלום, שאלת על חלומות, כן. זה החלום. יוסי מנדלסון, המון המון תודה. אנחנו מכירים רק 23 שנה. נכון. ואף פעם לא שוחחנו שיחה מהסוג הזה. אבל אני עדיין נהנה, כמו בשיחה הראשונה איתך, לפני 23 שנה. נכון. היה כיף. תודה, תודה רבה. תודה לך. תודה על ההאזנה. מקווה שנהנתם. אם קיבלתם ערך, אשמח שתעבירו את הפרק לאדם אחד או שניים, ותעזרו לי להפיץ אותו. נשתמע בפרק הבא.